העיירה הציורית בערי הדולומיטים. עצרנו פה לחניה קצרה על מנת לאכול. כמו שאתם רואים פה, יש פה כזה דוכן של נקניקיות כמו שנהוג לראות באוסטריה, גרמניה. אז גם פה אנחנו נמצאים באזור שבעברו היה אוסטרי. תראו את הבנייה, דומה מאוד לאוסטריה. את העננים, את הפסגות הגבוהות. אפילו על פסגה מסוימת אני מקווה שאפשר לראות את השלג עדיין. בפסגה. יש פה איזה נהר שזורם בצורה מאוד יפה, זרימה מאוד חזקה, ואפשר לחשוב שזה חורף בכל דבר. לא קר בחוץ, אנחנו לבושים אמנם טוב עם סוויטשר, לא קר. זה ממש ממש יפה. אפשר לעצמי ששומעים את רחש המים הזורמים, את רעש המים הזורמים. פשוט מדהים. יורד קצת גשם, מטפטף. תראו את הפרחים שיש פה. פשוט תענוג. בכל בית מלון, בית, מרפסת, יש עדניות עם כאלה פרחים צבעוניים שמשווים למקום נוף מדהים. הנה תסתכלו דוגמה, הבית הזה שהוא סוג של בית או פנסיון. פשוט יפה יפה. או, תראו איזה יופי. שושי, צילמת איילה? את האיילה צילמת על הקיר? אני חושבת שפחד, צילמתי על רקע שם כל השבדת הזאת. איזה יופי. פשוט יפה להפליא. רואים את הערים המופלגים. איזה נופים. כמו בגלויה. תכף נחליט. הנה שושי. שושי, איך את מתרשמת עד עכשיו? יפה מאוד. כן? הנה, בואי תצלמי גם אותי קצת. ככה. את רוצה לצלם אותי ככה? בואי תצלמי אותי עם המסרטה שלי. בזהירות, לא להסתיר. תופסת גם את הגלים. ממש יפה. תענוג, פשוט תענוג. מזג אוויר נפלא. טיפות גשם, אבל הן לא כל כך מפריעות. כיף לא נורמלי, פשוט כיף. איזה יופי. הנה רואים את הזרימה גם בצד שני.